מגרש מסכם, סיפורי ספורט הנשים של ישראל. שלום לכולם, אנחנו בעוד תוכנית של מגרש מסכם, תוכנית מספר 4. אנחנו פה במשרדים המטורפים של WSC, WSP, אנחנו תאומים. וכמו ששמתם לב, יש כאן כיסא ריק, ואני קצת התלבטתי איך אני הולכת להציג את האורחת הבאה שלי. היא שחקנית עם שמאלית אימתנית כמו מסי, יש לה לב ונשמה כמו קרלוס פויול, לצעירות מבינכם לכו תעשו גוגל, גאונות של איניאסטה וצ'אבי ביחד, והאמת שזו שחקנית שאני מטורפת עליה באופן אישי, את יכולה לבוא בצעדי קסם, מתוקה שלי. כזה בעיקר. לא נורא. גול. נהדר, שירני. מה קורה חיים שלי? קודם כל כיף שבאת. את הספיישל רכש שלי לדבר הזה, ולמיזם הכיפי הזה. מיזם מהמם. כן, אנחנו כבר עשינו לה אינטרדקשן, ואנשים לא יודעים שיש לך שמאלית אימתנית, אבל... שנים של אימונים. שנים של אימונים. שנים של אימונים, אני חושבת שפחות או יותר, אני לפחות ברמה של ליגה השנייה, אם לא ליגת העל. כן, אני אגיד, רצית לבוא לאימונים שלנו, נכון? עדיין רוצה. אמרתי לך, אנחנו רגע נבטיח עליית ליגה, ואז אנחנו נעשה קצת כיף איתך. כן, אני ביקשתי לבוא לאימון במגרש. לגמרי. ולא נהניתי עדיין. לגמרי. אבל אני מחכה להזמנה. אני אזמין אותך. מעניין אם זה ייקח זמן כמו שהחולצה של הנבחרת הגיעה אליי. אבל הגיעה אליי, אבל היא הגיעה. אבל היא הגיעה. היא הגיעה ואני שומרת עליה. ומה היא לימדה אותנו? העיקר הכוונה. נכון. נכון. אז אנחנו, אז את צולחת לי. כן, לגמרי. כי אצלך, ואנחנו נעשה גם שירה, סנדל. אני מחכה תמונה. כל דבר שאני מבקשת מקרין לעשות איתי ברשת, זה בין מפגש ל5 מפגשים, עד שאני מצליחה לשכנע אותה לעשות את זה איתי, ואז יש את הביצוע שהוא הכי כיף תמיד. נכון. כי עד שאת משתחררת, אז כאילו את נהנית באמת. כן. ברמות. כן, אבל זה שוט 2. סתם. אז אני אגיד לך שלתוכנית הזאת קוראים מגרש מסכם. ואנחנו לא ניגע יותר מדי בכדורגל, את יודעת, עדכני, עכשווי, את לא אמורה לדעת מה קורה. אבל סתם סקרן אותי, את יודעת, גם שניתן רגע תמונת מצב, את יודעת, אחותך השנה לא משחקת בליגת העל. נכון. זה היה לי קשה. היה לך קשה? היה לי קשה כי חשבתי על זה כעל השנה האחרונה שלך בפרישה. השנה? כן. כן, לא נעים לי להגיד, אמא לא תראה את זה, אבל יש מצב שיש בי עוד שנה. זה כל שנה. אתמול היא באה פעם ראשונה למשחק שלי השנה, והיא אמרה לי, אבל זה פעם אחרונה, נכון? לא יוצאים בהצהרות באמצע העונה, את יודעת, החוק שלי, אמא. אמא בסופו של דבר, מה היא רוצה שהילדה שלה... היא רוצה בייביז, היא רוצה להיות סבתא. בדיוק, שתביא, שתפתח את אותה משפחתי, ותביא לנו ככה לי אחיין ולה... אני בטוחה שכאילו כל האימהות של כל הספורטאיות, גם כאילו זה תמיד כזה אותו, אני לא נהיה צעירה יותר, ולא יהיה לי אנרגיה לשחק איתם, ומה את רוצה ש... אבל בסדר, אנחנו מאמינים בך. כן, אנחנו ממש מאמינות בך, אמא. לגמרי. גם עוד 2, גם עוד 3, גם עוד 4. כן. אני אגיד לך שזה כאילו, אתה יודעת, שמועות כזה בכדורגל, שמועות שמכבי תל אביב רוצה לקנות את אסה תל אביב, ואז זה אומר שהם יהיו שנה הבאה בליגת העל, ואז זה אומר שיהיה דרבי תל אביבי בליגת העל. רגע, לא הבנתי, תחזרי אחורה. עוד פעם? זה יותר מדי מונחים? כן, רגע. אוקיי. אסה תל אביב? אסה תל אביב. קבוצה שאת מכירה בליגת העל? כן. יש שמועות שמכבי תל אביב רוצה לקנות את אסה תל אביב. למה? כדי לא להתחיל מהליגה הכי נמוכה. וואלה. מהליגה השלישית. קצת כמו שריאל מדריד עשו בספרד, הם קנו קבוצה בליגה הראשונה, ואז הם שיחקו, כן. כי מה, ברצלונה יש להם, אתלטיקו יש להם, לנו לא יהיה. אז מכבי תל אביב עושים מהלך על הריאל מדריד. קצת בולדוזרי. קפיטליזם, אחותי. זה דורסני. אני בעד, אבל כן, כי מה שזה אומר זה ששנה הבאה, אם זה יקרה ואם זה יצא לפועל, אז שנה הבאה יהיה דרבי תל אביבי, הפועל תל אביב נגד מכבי תל אביב, שלא היה כבר 20 שנה בליגת העל בכדורגל, ואז את יודעת,
אפשר להתחיל לשבור שיאים בכדורגל נשים קצת כמו שעשו. אני חושבת שאתם בדרך לשם, כאילו עם הקבוצה, אתם בפער של 8 נקודות. נכון, עשית גוגל בדרך. לא, אני זוכרת. אמרתי לך אתמול. נכון, אנחנו ניגע תכף בכדורגל, ובמה קורה השנה, ואיך הייתה החוויה שלך גם לראות באמת, כאילו, אתה יודעת, את הליגה הלאומית, ואת האולטרס שלנו, ועם השדות האדומות וזה. אבל סתם סקרן אותי, רק בשביל שאת יודעת, ניגע רגע בליגה ובטבלה. אם היית צריכה לנחש ממקום ראשון, שני, שלישי, היום בליגת העל, איזה משחק יש היום בין שתי קבוצות, שאולי האליפות בליגת העל תוכרע היום ב8:30 או ב6:30, אני לא עקבתי. נשים או גברים? 8:30, נשים. נשים? אנחנו ספורט נשים כאן, צורה ורוד וזה ממוגדר. אני יודעת שאחת הקבוצות הטובות היא קריית גת. מאוד. רמת שרון ירדה? ירדה. לא ירדה? היא לא ירדה. לא ירדה, עדיין בליגת העל? רגע. באר שבע? לא, הם איתנו בליגה? התקלתי אותך? כן. אז אנחנו נדלג. נגיד שהיום יש משחק שבטח יראו אותו, מתי שהיה לה פרק זה כבר ישוחק, ותהיה לנו כבר אולי אלופה חדשה בליגת העל, וזה בין קריית גת, כמו שאמרת, 50% נכון, 5 נקודות לשירני. תודה. ומול קטמון, שקטמון זה הפועל ירושלים, כן. גם קבוצה שמאוד דומה להפועל תל אביב, בזה שבא מלא קהל, ויש להם חיבור למועדון, לסמל, קבוצה שבונים אותה הרבה שנים בצורה נכונה, יפה, וסמל כזה כל הדברים שאנחנו רוצים לראות בספורט הישראלי ולא מספיק רואים. כן, לגמרי. אז אנחנו נגיד לשתי הקבוצות בהצלחה. המון בהצלחה. אני ממש אוהבת אחת הזרות של קריית גת. מי? את מי את אוהבת? היא מהירה בטירוף. הם בדרך כלל מביאים מהירות, זה נכון? משה סבג יש לו עין. לא, באמת. הייתי במשחק האחרון זה היה אצלכם במגרש. כשאני הייתי בקריית גת? לא. מה? לפני? מתי? רגע. מתי? שנייה, דקה. תרפרשי בזיכרונך. היינו עכשיו במשחק האחרון שהייתי איתך. כן. שראיתי אותך כאילו במגרש עכשיו. נכון. בהפועל תל אביב. כן. שיחקתם נגד קריית גת? לא, שיחקנו נגד הפועל באר שבע. אבל בואי קראו למיקרופון. הפועל באר שבע. כן, הפועל באר שבע. אז שמה הבצרה? כן. הבנתי. אז אנחנו לא נדבר עליה. כן. נדבר עליה, בסדר. סתם, לא, זה היריבות, אנחנו... נכון, אבל היא טובה. אבל גם בקריית גת תמיד היו זרות טובות. כן, קריית גת מסורתית, כן. גם אהבתי שאת שיחקת שם עם קוץ' מי עוד היה שם איתך? דניאל שולמן. נכון, דניאל שולמן. והברזילאיות, והייתה קבוצה לפנתיאון. כן, אבל אין על רמת השרון, כאילו, בסופו של דבר. עם ערבה. ערבה. לגמרי. ערבה שחף, מלכת עולם, אחת השחקניות אולי הכי טובות. אחת השחקניות הכי טובות שיש פה, ואני מטורפת עליה. לגמרי. גנים משובחים. ממש. תוצרת חוץ. כן, אז אנחנו יודעים שאת מעריצה של ערבה. נכון. אני מעריצה של ערבה ושל אושרת. שתי הבנות שאני חושבת... השנה עשיתי ריוני, אני אושרת. בדיוק, אז מבחינתי זה, כאילו אם לעבור מערבה, יכולה לעבור, זה רק לא אושרת. רק לא אושי. וסודה על הסטמפה. כיף. כאילו אני אחראית על זה. את אחראית, לגמרי. אני רשמתי שאלות, כדי שננסה לא לחרוג, אבל אפשר לחרוג. תגידי, שאלה, האמת היא שזה אחלה סגווי, כאילו אושרת, ערבה, היית במגרשים איתי המון שנים. נכון. אנחנו קצת סקנות. בת 37 חודש. כן. נכון. אוי אוי. תדע לך שאנחנו אמרנו שנייה לפני שפתחנו מצלמות, אבל זה שיא של כל הזמנים, 85 שנה, נשבר שיא חום בתל אביב, 40 מעלות. ואנחנו נמסות יחד איתו. כן, לא, זה את המרענן הרשמי של הדבר. של היום. של היום, לגמרי. סתם סקרן אותי, מכל השחקניות שראית, את יודעת, יש שחקניות שהיום בנות 50 ששיחקתי איתם, ויש שחקניות שהן בנות 15 שאני עדיין משחקת איתם. מי השחקנית שבאמת הכי הרשימה אותך, או שאת כזה הכי חקוקה לך בתור וואו, ראיתי אותה, אמרתי, איזה דבר זה? וואי, היו לאורך כל השנים המון טובות, המון מעולות, אבל תמיד נורא אהבתי את המשחק של ערבה, ונורא אהבתי
איך קוראים לה? ברח לי השם שלה, סליחה. תני לי תיאור. היא הייתה, היא הנמוכה שאבא תמיד אהב. הנמוכה שאבא תמיד אהב? כן, היא גם הייתה איתנו בגולדסטאר, לפי דעתי. מיטל? לא מיטל. היא באה עם הקבוצה השנייה. שירלי. שירלי אוחנה. כן, שירלי אוחנה. לגמרי. שירלי אוחנה, אחת, כאילו היא הייתה מעולה למגרש, נורא היה כיף לראות אותה. כן, גם אגדת כדורגל, עשתה קריירה מטורפת. נכון, אז שירלי אוחנה מבחינתי, כאילו תמיד היה כיף לראות אותה למגרש. קוץ' מור הייתה מעולה למגרש. אני אזכיר גם את שיר לבוא, כל הבנות האלה שכאילו מבחינתי כשאתם הייתם ביחד בקבוצה, וכשנפרדתם היה לי נורא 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 קשה, לא ידעתי את מי לעודד. את מי לעודד. אם אני מעודדת את שיר, או אם אני מעודדת אותך, או אם אני מעודדת... מה זאת אומרת? אין פה שאלה בכלל, גברת. לא, רגע, קודם כל ברור. אני התגאיתי בך שאת האולטרס שלי שנייה לפני, אז... לא, שנייה, רגע, ברור. נו, אבל תתקני, נערוך. אני תמיד יעודד אותך, לא משנה מה. יופי. זה על כל, שיהיה ברור, כולם, אני מעריצה מספר 1. נכון. אבל, כשאת במשך כל כך הרבה שנים רצתי עם אותן בנות, שהייתה את הפרידה הזאת, היה לי קשה על המגרש. היה לי קשה לראות. הרגשה הלב שלך נקרא? את שיר משחקת בצד הנגדי לך. סעלי גליצ'ים. כן, ושאת וערבה לא ביחד. כן. וזה כאילו, אתם ביחד הייתם כמו מסי וסוארז, זה לא סוארז. כן, רש? אני אספר לכם שלקחתי אותה לקלאסיקו, ריאל מדריד נגד ברצלונה, ב-VIP, עם חברה טובה מברצלונה, והיא הייתה בעננים, והיא הכירה את השעות של כל השחקנים. אני הצטלמתי עם כל, היה עם התמונות שלו, לא עם השחקנים. הצטלמתי שם. הצטלמתי עם כל השחקנים. עוד לא. אבל גם חיכינו, את זוכרת שבסוף המשחק, היה את הקומה התחתונה איפה שכל המכוניות שלהם, ואשכרה חיכינו שם. כן. אולי איפשהו, מתישהו, מסי החליט לבוא, ואני אקפוץ עליו, ויהיה לי את החיבוק, וממש היה לי את כל הדמיון הזה בראש. זה לא קרה. לא קרה. אבל נשארתי עם התמונה של התמונה. הייתי פה. לגמרי. נהנית? איך הייתה לך חוויה באמת? וואו. קודם כל... כאילו, אנשים יכולים לראות את זה, כל החיים, וזה כאילו היה בין המשחקים הראשונים שלך, נראה לי... זה המשחק הראשון שלי. כן. נכון? חוץ ממשחקים שלך, מעולם... לקרם ולקרם. זה מפה לפה, זה כאילו חתיכת פיצה. כן. מלראות בנות מושכות אחת לשנייה בשיער, או... גברת, צריכה להחצן אותנו יותר טוב. סתם. לא, סתם. זה היה, את זוכרת שהיה את המשחק הזה פשוט, זה מה שהיה זכור לי. כן. והיית, איפה זה היה? נגד בנות סכנין. בנות סכנין. תמיד היו שמים עליי שומרת אישית, שהתפקיד שלה היה להרביץ לי. ואימא שלי ושירן... איתי זה לא מסתדר, כי אני אגיד לכם מה. שמישהו נוגע באחותי, אבל אני נהפכת להיות פיטבול מסוכן, שבאמת תתרחקו. כן, ממליצה. באחד המשחקים, איזו שחקנית אחת, לקחה לקרין את השיער הארוך היפה שלה, של בת הים הקטנה, המהמם הזה, משכה לו אותו למטה, והורידה אותה לרצפה, ואני... עכשיו יאמינו לי שאני מרוקאית. כן, מה? זה אש, תמרות עשן, אמא שלי מחזיקה אותי, שירן תשבי בבקשה. אני אראה לה מה זה סיוט מבחינתי. אז אני לא נהפכת להיות בובה. יש לי מלא סיפורים עלייך מהמגרשים, אבל אנחנו נגיע גם לזה. תמיד אני אומרת, טוב, אנחנו נגיע גם לזה, ואז אתם עושים לי 5 דקות. לא, היה הסיפור הכי מצחיק זה ש... שמרי אותו? טוב. שמרי אותו. אני אקח אותך רגע, חצי שנייה לפני. את זכית ללבוש מדים, כמו שצריך, פעם ראשונה, בתוכנית גולדסטריות. נכון. נכון? עכשיו, כאילו שפתאום, אתה יודע, קצת באנו לעולמות אחד של השנייה, את בטלוויזיה והבידור, ואני בכדורגל, ושנייה רגע, אתה יודע, את כל אחת טעמה שנייה, את העולם של השנייה, וכאילו מעבר לחוויה, ולהיות ביחד בחדר, ולעבור כזה, אתה יודע, את כל הדבר הזה, כאילו מסקרן אותי, איך זה הרגיש לך, ונראה לי שלא דיברנו על זה אף פעם, אבל כאילו איך זה הרגיש לך פתאום, אתה יודע, לשים מדים, לשים נעליים,
לעלות על מגרש, פתאום, אתה יודעת, התרגשות של משחק, אדרנלין, בקהל, לא יודעת אם שילמו להם או לא, אבל כאילו, איך זה כאילו, הצלחת להבין את הדבר הזה, את הסם הזה שקוראים לו כדורגל, כאילו, ומה מחזיק אותי כל כך הרבה שנים בענף? אני אגיד לך מה, בתור אחת שבאה מיקרופון? כן, אני קורא. בתור אחת שהגיעה מעמדה של חוסר הבנה טוטלי, למה אתם נהנים לרוץ אחרי הדבר הזה? כאילו, לא, חוסר הבנה. העמדה, אתה יודעת, הטבעית כזה של כל אישה שלא מבינה... יש גם גברים שלא מבינים, את יודעת, כאילו... את יודעת, של כל אישה או גבר שלא מבינים מה ההייפ. יש לי המון גברים שלא מבינים מה ההייפ אחרי הדבר הזה. צודקת, תראה איך גידלתי אותך פמיניסטית. נכון, סליחה. פראוד. אבל לי איפשהו כאילו תמיד הייתה לי אהבה רק למסי. נכון. הייתה לי רק אהבה למסי ולראות אותך. אבל אף פעם לא הבנתי את זה, ולעלות למגרש. אני חושבת שמה שיותר נהניתי ממנו היה החוויה הקבוצתית. ספורט קבוצתי? כן. החוויה הקבוצתית. בלי להוריד מאף ענף אישי, אבל יש בזה קסם אחר. נכון, נכון. זה תחושה כזאת, התחושה בתוך חדר הלבשה. נכון. שנייה לפני המשחק. מה שעשינו שם זה בדיוק מה שעושים בכל קבוצת ספורט, זאת אומרת, זה מוזיקה ורוקדים ומשתחררים לפני המשחק. מינה שנותנים לכם בדרך כלל הוראות לוח טקטי. ולוח טקטי יותר טוב ממה שלנו היה. לא, אבל כאילו בין השחקניות. בדיוק, כאילו בין השחקניות, התחושה הזאת של האנרגיה להתפרץ. זה היה פרייסלס. כן? כן, זה היה מגניב בעיניי, נהניתי מכל רגע, וגם בגלל זה מבחינתי שזה היה ממשיך עוד. ועל המגרש, פתאום שעלית על המגרש? המגרש, הייתי חצויה. כן. חצי ממני נורא נהנה. נורא, כאילו, היה לי את הבערה לעלות, ותנו לי, ואני רוצה להכניס, ואני רוצה לרוץ, וראית, גם הייתי ברבק על הכל, לא משנה אם אני רצה לכיוון הנכון, לא משנה אם אני בועטת לכיוון הנכון, אני ברבק. אבל הצד השני שבי נורא פחד. ממה? ממך. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל קרין סופר תחרותית. הכי תחרותית שאי פעם תפגשו. עכשיו, אם, לפני שהיינו אז אותי בעד להגיד מהכדור, שנפסיד. לא, את הכי מפחידה. לפני כן שהיינו במיונים, אני חייבת להסביר את זה כדי שיבינו. לפני כן כשהיינו במיונים לגולדסטאר, אז כאילו נורא פחדו שקרין תמיד כשפוגשים אותה היא מאוד עדינה, היא מאוד ממלכתית, היא מאוד טובה כזאת וקשובה, אז היא יכולה גם להיראות קצת משעממת. וכולם פחדו. לא, לריאליטי, זה כאילו לא... כן, לריאליטי, אין לה את המלוכלך או לחפש עכשיו את הדבר כדי לתפוס את המצלמה וכדי לעשות ריאליטי מעניין. אז הם פחדו. אבל אני אמרתי להם דבר כזה, סמכו עליי, אתם לא ראיתם אותה על המגרש. שקרין על המגרש יש משהו אחר. וזה באמת מה שקרה. כל פעם שהיינו למגרש, קרין הייתה ברבק לנצח, וקרין חושבת שאני, היא כמו אחת החברות שהיא תמיד שיחקה איתה, אושי. והייתה מדברת איתי כמו, שירן, אחד קדימה, ואני לא יודעת מה זה אחד קדימה, אני מחפשת את מספר אחד על החולצות, אבל אין מספר אחד. אז אני אומרת לקרין, אבל אין מספר אחד, והכל תוך משחק. מה, אחד קדימה, תלכי צעד אחד קדימה, תלכי לשם. אוקיי, אני מפחדת, רק אל תצטרכי עליי. אז מה, שיגעתי אותך קצת? כן? לא, כי נורא רצית, לא, ואז אחר כך אמרתי לך, קרין, בבקשה, אל כאילו, תסבירי לי, אני לא מבינה. אבל זה היה, כאילו, נורא רציתי להצליח. לא, גם קודם כל היית מעולה. כן. אני הצגתי אותך שמאלית אימתנית, כי יש לך שמאלית אימתנית, שמת גול כזה בבולה פתאום, אני כזה. אחד יחיד. מאיפה זה יצא? יפה שהיא זוכרת אותו. כן, זה היחיד. אחד יחיד ומיוחד. בסדר, גם אני בעונה כל עונה, אחד יחיד ומיוחד. מסיים את המכסה של עצמי, ומשם גם אם אני אעמוד על הקו של השער, אני אמסור לזאת לידי. לא, אבל היה לנו את החלק שהכי התגאיתי בו. מה? שעשינו בישול משותף. כן, זה היה נראה לי באחד המשחקים האחרונים. כן. ואת היית, זה היה ממש על החצי, ואמרת לי,
שירן. ואמרתי, שירן, תעשי כאילו את הולכת ליבות. לא, אמרתי לך, תגיעי בו. כן, כאילו תדלגי מעליו. אז אני באה, מתכוננת, עושה משחק, כאילו אני הולכת ליבות, מה זה, הולכת לשבור את השער, הוא הולך לעוף למאדים. אני עושה את זה, הולכת, והיא שנייה אחריי, באה ונותנת וולה. לא, לא וולה, וולה זה מהאוויר. כן, את נגעת בו, הכדור היה לחצי, ואז בגלל שנגעת בו, אני יכולתי לבעוט אותו לשער, אז בעטתי אותו לחיבורים. נכון. שחיבורים זה דומה לבולה, אבל זה לא וולה. אוקיי, בסדר. הבנו, מה זה משנה קטנות, צודקת? סמנטיקה. אז היא ישר אחרי שנגעתי בו נתנה כדור. זה היה כזה מהיר, שבאמת כולם התבלבלו, לפני שכולם הספיקו להבין לאן הכדור הלך, הוא כבר היה בשער. זה היה אחד הדברים הכי מתוקים שחוויתי. נכון. שם על זה, כי הרגשתי כאילו בישלתי. את בישלת, את היית חלק בסוד העניינים, אני באתי להגיד לך. ועשית את התפקיד שלך מושלם, לא היה אפשר יותר טוב. וגם השחקנית שבך יצא, עבדת עליהם. השתמשי בתשרונותיי. גם בפנדל, תחתת פנדל. די. שירן תיפלי, רוצה שנגלה להם את הסוד הזה? לא. את רוצה? למה לא? טוב. מה אכפת לנו? אני אגיד לכם, היה לנו יחסים מאוד משונים עם השופטת. בהתחלה היא לא סבלה אותנו. היא הייתה נגדנו ואני כן, היא הוציאה את שירן באדום על המשחק הראשון של העונה, קיללת עם אמא שלה, יצאה וקללות, צרחות. מה את רוצה? כאילו נכנסתי קשה, לקחתי את זה קשה, בעטתי בקירות. כן. התקף זעם. כן. את יודעת שאם היית משחקת בקבוצת כדורגל, היו מעלים אותך לוועדת משמעת, היו נותנים לך קנס. את יודעת שהבנתי, היה עכשיו אחד שנתן סתירה לשופט, והוא הורחק ל-99 משחקים. הגיוני? כן. זה יצאת בזול. כן. שיחק משחק הבא. אבל, אז היא לא אהבה אותנו בהתחלה, וגם היה לה קצת ביפים קרים מלפני, כי היא הייתה שופטת במשחקים שלה בליגה, ולא אהבנו אותה גם שם. אבל... בסוף הייתם סיפור אהבה. בסוף תקשיבו משנאה לכזאת אהבה שהיא אמרה לי, תיפלי, אני אעשה... אני אשרוק לך. אני אשרוק, תיפלי. אבל אני לא יודעתי איפה נופלים. וואי, זה היה הכי מצחיק בעולם. הוציאו אאוט, עכשיו כאילו, הכדור בכלל עבר את שירן, בלי שום קשר למשחק. רוצה להראות להם חיקוי של עצמך? כן, זה היה, ואמרתי... ואז היא אומרת לי, לא, ברחבה. זה אוקיי. Where is it? אוי, ואז מצאתי את הרחבה. מצאתי אותה. הנה זה פה, זה הריבוע. הבנתי. ואז... אז נפלת עוד פעם? כן, אז נפלתי עוד פעם וקיבלתי פנדל. קיבלתי. מתנה. זה היה כיף. תקשיבי, היה כיף איתך מאוד. מסתבר שנשאר לנו 5 דקות בגדול. כן. לא שאלתי כמעט אף אחת מהשאלות. שאל משהו מהר? כן, אני רוצה את החשובים. יאללה. ככה, את כוכבת ענקית, ילדים ונוער המון שנים, גליס, ששטוס, פסטיגלים, מיליון סדרות שאני כבר לא זוכרת את שמם, יש לך 360,000 עוקבים באינסטגרם, המון ילדים, ילדות שרואים ומסתכלים עלייך. אם אני עכשיו הייתי מגייסת אותך להיות היחצנית של ספורט אנשים בישראל, אוקיי? והייתי שואל, אתה יודעת, בארץ וטטטטה, איך אנחנו מגייסים ומגייסות עוד ילדים וילדות לספורט, ובמיוחד ילדות בטח לענפים כמו כדורגל, כדורסל, ג'ודו, את יודעת כל מה שנתפס נחשב גברי. איך היית משווקת, משכנעת הורים וילדות, נערות, להיכנס לעולם הזה של הספורט, בתור אחת שאת יודעת, חוותה את זה המון שנים מהצד, עדיין חובה את זה איתי, אז מה היית אומרת להם? מה ה-benefits? אני חושבת שקודם כל, זה חשוב. נכון, רגע. שתי מים. תודה. בכיף. אני חושבת שלאורך החיים, אני ואת גילינו, שספורט לא רק הציל אותנו, הוא גם עיצב אותנו, הוא נתן לנו המון ביטחון. היינו שתי ילדות פרפוסות קטנות, חלשות, וכאילו אני הייתי חלשה. אני הייתי חלשה, ותגיד, I don't relate, אבל... אני הייתי חלשה,
בתור ילדה, אני הייתי אני הבכורה. הייתי. היום אני הקטנה. היום אני הקטנה, זה די נכון, כאילו באופי, אני הקטנה. ותמיד הלכתי אחרי קרין, בין אם זה לקראטה, לבין אם זה בכדורגל, וגם בקראטה, וגם בכדורגל, קיבלנו כלים שלא היינו מקבלות בשום שיעור בבית ספר, ובשום חוג. לא של פסנתר ולא של, כאילו אפשר לקבל המון מכל דבר שתעשו, אבל היתרונות שיש לספורט על הנפש ועל הביטחון של הילד זה משהו שבאמת אי אפשר לתמחר אותו. אני חושבת שהקראטה נתן לי ביטחון לעמוד מול בריונים, שהציקו לנו, נכון? חשבנו שיש פורץ בבית של אמא שלי, שרני יצא עם הפיטבול, בוא לפה! היא באה אליי הביתה! תבוא לפה, אם יש אומץ! זה קרה לפני יומיים. כן, טרי. כן, ממש. אז הקראטה לפחות לי ולקרין נתן המון ביטחון לעמוד מול בריונים, ולעמוד גם לא רק כאלה שבאו להציק לנו, גם כאלה שבאו להציק לחלשים יותר. זה נתן לנו סט ערכים של מה זה להיות בקבוצה, ומה זה לדאוג לאחר, ומה זה לתת את כל כולך ב100%. בנחישות, בהצבת מטרות, ומשמעת עצמית, ומוסר עבודה. אני באמת מאמינה, מכל הלב, שספורט זה דבר שיוביל את הילד שלכם, או הילדה, סליחה, נכון, ברור. כן, זה באמת בנפישל לכל אחד, כן? זה חשוב לי להגיד את זה, אני בטוחה, 1,000,000% שספורט יועיל לילדה או לילד שלכם, בצורה כזאת, שתשים אותו על דרך, שתוביל אותו להצלחה, לא משנה עם מה הוא יתמודד. כי להתמודד עם קשיים שבאים עם הספורט, עם כאבי גוף, עם... גמרי. להתמודד עם כישלונות ולקום מחדש. עם מכות שמקבלים, עם פציעות איומות. כל מה שהספורט זורק עליך יכין אותך אחר כך, יכין אותך אחר כך, לחיים בצורה הכי מדהימה שיכולה להיות. אתם תצליחו להתמודד עם כל דבר שיבוא לכם. ואני באמת חושבת שמעבר לזה, גם יש לזה יתרון כל כך משמעותי על הנפש. זה מרומם את הנפש, וזה מרים. ואני יכולה להגיד שגם אם אני, למשל, מתחילת המלחמה לא עשיתי ספורט, ואני אוהבת. כן. לא עשיתי ספורט, והרגשתי בדיכאון, הרגשתי עייפה, הרגשתי חסרת אנרגיות. ויומיים אחרי שהתחלתי ללכת לעשות הליכות, ולעשות קצת, כאילו אני גם פסיכית, כאילו ברגע שאני מתחילה, אז אני אקרא את עצמי, את נצית על עצמך. כן, עד שיחייב לי יום למחרת שאני ארגיש את זה, אבל זה גורם לי להרגיש חיה, ואחר כך פתאום יש לי אנרגיות לעשות הכל. אז אם תטמיעו את זה לילדים שלכם, מגיל קטן, תכניסו אותם למסגרות של ספורט. כל מסגרת. אין מסגרת שהיא נכונה לבנים או לבנות. כל ספורט הוא מדהים לכולם. בין אם זה קראטה, בין אם זה כדורגל, בין אם זה כדורסל. כל דבר. לגמרי, גם ברמה החברתית, הרחבה, לאיזה... אני חושבת שלהכניס ילדות צעירות לקבוצת כדורגל. את היית שלח את הילדה שלך לכדורגל? או בדוק שהייתי שלח, אני חושבת שזה אחד החוקים הראשונים שאני אשלח אותה, את הילדה שלי, בוודאות. כי הכוח שיש בקבוצה, כאילו לא משנה מה יקרה לה בבית ספר, יש לה את הקבוצה, שיקבלו אותה כמו שהיא, לא משנה מה, שיתמכו בה וירימו אותה, גם כשקשה לה וגם כשהכי טוב לה. אני רואה, ראיתי את זה בחתונה שלך, כל הבנות שבאו, זה כאילו, זה פאוור, זה פאוור, זה פאוור אמיתי, לגמרי, אני מסכימה ב1,000%. אנחנו נסיים שאלה אחת אחרונה, כי נראה לי שכבר חרגנו מה5 דקות שלנו, אבל זה נראה לי יחס סגווי כזה, את יודעת, גם אם נדבר שנייה יותר בכללי, ופתאום שדיברת, חשבתי לעצמי שאולי באמת,
אולי באמת זה שאת יודעת, שהייתי איתי בספורט גם בהתחלה, וסיפרנו פה לפני, את יודעת, שהיינו עושות בארטרים, שאם עכשיו את תורי לעשות כלים, אז היית עומדת לי חצי שעה בשער, בדיוק, ואני חושבת שאולי גם אחד הדברים הכי מדהימים בספורט, זה גם היכולת להאמין בעצמנו, נכון? והביטחון העצמי. נכון. ואני אגיד שאת יודעת, היה לך גם חלום להיות שחקנית, לא על המגרש, אבל במקום אחר. ואת יודעת, זה תמיד סביבה כזאת ותמיד יהיו אלה שיגידו לא ויורידו, וזה כאילו גם להילחם נגד הזרם ונגד כל האנשים. ואחרי 10 שנים, את יודעת, של אודישנים, פתאום כאילו נפתח, אבל להמשיך ללכת 10 שנים לאודישנים, ולקבל לא אחרי לא אחרי לא, ולהמשיך להאמין בעצמך, אני חושבת שאגב גם באמת, זאת אומרת, המקום הזה של ספורט גם אולי נתן לך את זה, אבל אני אשאל אותך, את יודעת, אני יודעת חיים שלי שאת רוצה להרים לי תמיד, אז אל אני יודעת. אני רוצה להסביר, זה לא עניין של להרים לך. אני יודעת, אני אתן לך את ההזדמנות, ואני אוסיף לך איזו שאלה, אם את צריכה לתת טיפ לילדה, ילד, על איך מגשימים את החלום הכי גדול, או את החלום הזה שאנחנו רוצים להשיג, מה היה הטיפ הכי משמעותי שלך? אני אגיד לכם מה. לי היה את קרין לראות אותה הולכת נגד הבלתי אפשרי כביכול. זה ממש הזמן שלך, כדורגל, לא היה כזה מקובל, שהקבוצות היו מאוד מאוד קטנות, והלכת אחרי אהבה אמיתית, שבערה בך, כנגד כל הסיכויים, הלכת לבית ספר רחוק מטבעון, כדי להיות בקבוצה, היית חוזרת בשעות פסיכיות, ועדיין מקבלת ציונים מטורפים, בבית ספר, היית מצליחה בכל אחד ואחד מהתחומים שלך, ולי, גם היום שאני לומדת NLP, והיום אני מתעסקת במה זה מודלינג. מודלינג זה למדל בן אדם שהצליח במשהו שאני רוצה להצליח בו, ולראות את הדרך שלו, ולראות גם אם זה הצליח במשהו שהוא קצת שונה משלי, אבל אני יכולה לראות, בדיוק, אבל אני יכולה לראות את הצעדים, ואני יכולה לראות את הדרך, ואני יכולה לקבל ממנו המון השראה. וההשראה שלי הייתה את, שיכולתי לראות איך היא הולכת נגד הזרם, וזה גרם לי להבין שגם אני יכולה. שזה אגב, אפרופו מזכיר לי, את יודעת כמה צריך דמויות לחיקוי. נכון. לילדות, לנערות, וכמה הן צמאות לזה. זה כל כך חשוב שתבחרו איזשהו דמות לחיקוי. כי ברגע שתראו את הבן אדם הזה, כל אחד מאיתנו יכול לעשות הרבה מאוד דברים. כמעט הכל. כל מה שנרצה, כל מה שאנחנו נחליט שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו יכולים לעשות אותו. שאלה כמה נשקיע, לגמרי. והשאלה כמה נעבוד קשה, וכמה נתכוונן לדבר הזה. חד משמעית. קרין הייתה מכוונת מטרה, 100%. גם את, חיים שלי. אני הייתי גם, נכון, 100%. אני הייתי מכוונת מטרה מבחינת שתינו, לא הייתה לנו אופציה אחרת. זה מה שאנחנו צריכות לעשות וזהו. וברגע שלא הייתה אופציה אחרת, לא משנה כמה לא, ולא משנה כמה ישימו לנו רגליים ומקלות, אנחנו נקום ונעשה את זה, ממשיכים בכל הכוח. וזה הדבר שאני חושבת שהוא הכי חשוב, להמשיך בכל הכוח, לא משנה כמה קשה, לא לוותר. יפה. לא לתת לקולות מסביב, להוריד אותך. אמן סיסטר. זה ממש כזה. לגמרי, כל מילה. ובאמת חשוב לקחת ולהסתכל על דמויות שאתם מעריכים, דמויות שאתם אוהבים את הדרך שלהם, להסתכל, לקרוא עליהם, בין אם זה בוויקיפדיה, בין אם זה לפנות עליהם אפילו בפייסבוק ובאינסטגרם, לשאול אותם, איך התחלתם? מה היה הדרך שלכם? מה אתם יכולים לעשות? כל הדבר הזה, מה אני יכול לעשות כדי להצליח? לקבל את הטיפים האלה, לא לפחד לשאול. אני מבטיחה לכם שאם תפנו לקרין, ואם תפנו אליי, ואם תפנו לעוד מלא אנשים, אתם תקבלו תשובות. לגמרי. אל תפחדו, שחררו את הפחד, לכו בכל הכוח, שחררו את הקולות מסביב, ותעופו על עצמך. מלכת עולם, זה טיפ מעולה וחשוב, וכיף לשמוע אותך מדברת אותו ככה, וכל מילה, לגמרי, חיים שלי, ואני אגיד לך שאני מאוד אוהבת אותך. אם אני אוהבת אותך. שעת החיים שלי, ותודה שבאת. שלי. אם תוציא, אין זו אגדה.
ואם תרצי לבוא עוד פעם, יאללה, אני אבוא. אנחנו עושים עוד פרק, למה לא שאלתי אותך כלום מהשאלות שרשמתי לעצמי, שזה בגדול קורה לי כל פעם, אבל כן, אז אם תרצה, אז תבואי. תזמיני, אני אבוא. מבטיחה. ותודה עוד פעם ל-WSC על המקום המטורף הזה, תראי מה יש להם פה בהפסקות צהריים ועוד מלא בכל הקומות פה, ותודה ל-WSP על המיזם הסופר חשוב הזה, ואני אזכיר שב2.5 יש לנו כנס שאנחנו נבחר בו ספורטאיות. רוצה לבוא? כן. זה פה, נכון? זה פה במשרדים המשוגעים, אז כל מי שרק רוצה לראות את המשרדים, ושירן גם תהיה, אז מי שרוצה לראות את שירן, וגם בזאת הזדמנות מעולה לבוא ולהכיר שחקניות. נכון, ולהיחשף. מקרוב ולהיחשף ולשאול שאלות, זה דבר מדהים. לגמרי. אז גם שירן תהיה שם וגם אני, ב2.5, במשרדים של WSC, יהיה טקס מהמם, ואנחנו מחכות לראות אתכם שמה. נשיקו, אתה לכי. גם לי. חסות אבן אלבר, מפעל לחיפוי הבית באבן טבעית. יסמין, איפור קלות, ערב בשיער.